בוקר טוב אהובות שלי, ואהובים, סליחה, יש פה גם צופים. השעה כבר לא כזה בוקר. 10:30 בבוקר, ויש לי טלפון חדש, הושלמות הגלקסי S8 פלוס. אכלתי ארוחת בוקר, לא להיט בבוקר, זה נשמע לא טוב. אבל כן, אכלתי ארוחת בוקר בשעה 7:30 עם הילדים, וזה היה קרקר וגבינת שמנת, שכמובן אני מנסה להימנע מלאכול מוצרי חלב, ובסוף אני מוצאת עצמי מדי פעם אוכלת אותם. ושתיתי קפה, ומאז שתיתי עוד מלא מים ושתיתי תה ירוק עכשיו, ועכשיו אני מכינה לי שייק, כי אני תכף צריכה לצאת לעבודה, אתם באים איתי, אני הולכת ללמד היום אצל חווה זינגבוים. אז אני עושה לי שייק ככה מלא של דברים שאני לא אספיק לאכול במהלך היום, אבל משהו שימלא אותי ככה לפחות עד להפסקה, כי הצהריים שלי הולך להיות מאוחר בהפסקה של השיעור. אני מניחה שאני לא אספיק לאכול לפני, אז אני לוקחת לי בננה שלמה, אני לוקחת פירות יער, חמניות, לא יותר מדי, אבל יהיה להם קצת נפחות, פטל שחור, אני כל פעם מגוונת מה שיש בחנות ובא לי, אז זה מה שאני קונה, איזה שלושה כאלה. אני מוסיפה קצת תרד, שזה גם עשיתי על זה, אני חושבת דיברתי על זה באינסטגרם סטורי, תרד בייבי, שהוא גם טעים לסלט וגם לשייקים. אין לו טעם דומיננטי של תרד, אבל מצד שני זה ירוק כשאנחנו מכניסים לגוף. סליחה על כל הרעש. אני מוסיפה אבקת קקאו אורגנית, כל מה שיש פה זה פולי קקאו טחונים. יש לה טעם ממש ריח של שוקולד כזה, משהו טעים, אז אני מוסיפה כפית. בכלל שאלתם אותי לאחרונה הרבה על התזונה שלי, כי קצת התחלתי לשתף יותר באינסטגרם ומה הסיפור מאחורי, אז תכף אנחנו נשב ונדבר על זה. זירי צ'יה כפית. כן, אני בחודשים האחרונים עשיתי שינוי די משמעותי בתזונה שלי, ואני אספר לכם גם למה. אבקת מקה אורגני ונע, אני עוד קצת חוקרת את הנושא לגבי אבקת מקה, כזה כפית שטוחה. אני לא סגורה עליה, אומרים שהיא טובה בשביל להזם הורמונים, במיוחד נשים או נערות שיש להם בעיה של שחלות פוליציסטיות. סבלתי מזה בעבר, היום אין לי, אבל אני חושבת שכאילו, וגם היא מלאה בהמון, זה שורש בעצם, אבקת שורש, אבקש עשויה משורש, שיש בה המון סגולות בריאותיות, אז אנחנו נראה, וטיפונת של חמת בוטנים טבעית, ללא תוספת של סוכרים, רק ככה בשביל הטעם הטעים והמתיקות. איזה שתי גביות, שיהיה לנו טעים. אוגה. אני שמה טיפה חלב שקדים, בדרך כלל אני משתמשת באחד אחר. זה של אלפרו הוא סבבה. אני בדרך כלל משתמשת של ויטארז, אני יותר אוהבת אותו. אבל טיפונת, ממש ככה רק בשביל הטעם, ומים. סוגרת וטוחנת. אז רגע שנייה לפני שמדברת על התזונה, רציתי להגיד לכם, שכחתי. לא זוכר, בקיצור, התזונה שלי. ימי. לפני החתונה, שזה היה לפני 10 שנים, בדיוק לפני החתונה, גילו לי שאני אלרגית למוצרי חלב. ובתור אחת שכל התזונה שלי הייתה מבוססת על מוצרי חלב, ממש כאילו חלב, גבינות, הכל, נאלצתי בעצם לוותר על מוצרי חלב לחלוטין לתקופה די ארוכה. ואז כשנכנסתי להיריון עם ליאו, שרופא אמר לי שיכול להיות שהאלרגיות למוצרי חלב עברו, ואני יכולה לנסות להחזיר את המוצרי חלב לתזונה שלי, וזה מה שעשיתי. מה שאומר ש3 שנים הייתי ללא מוצרי חלב, ו... לא יודעת, לפני שנה, שנה וחצי, כאילו כל פעם זה בא בתקופות שאני מרגישה שלפעמים האלרגיות קצת חוזרות ואני לא מרגישה טוב כשאני שותה חלב, בעיקר חלב ניגר או אוכלת מוצרי חלב.
לפני מספר חודשים פשוט החלטתי שאני מוציאה את המוצרי חלב לחלוטין מהתזונה שלי. אני יכולה להגיד לכם שאני מרגישה נפלא עם זה. אז את החלב החלפתי בחלב השקדים ואני שותה אותו רק בקפה או לפעמים בשייקים, שגם רוב השייקים שלי הם בסיס מים. סתם התפנקתי עכשיו לחלב שקדים כי התחשק לי משהו קצת יותר קרמי כזה ועם יותר בשר, יותר תוכן. אז זה למה הוצאתי מוצרי חלב. אני לא נמנעת לחלוטין, וברור לי שאם מישהו הכין עוגת גבינה, או גם אני אכין עוגת גבינה, אני אוכל אותה. אבל אני במודע, למשל שיושבים במסעדה, אני לא אזמין מנה שהיא לדוגמה פסטה ברוטב שמנת. כן, אכלתי דוגמה בשבת, ביום שישי היינו במסעדה עם משפחה והזמנתי סלט מוצרלה, כי מוצרלה היא נחשבת לגבינה שלא מכילה כמעט לקטוז. זה בגדול התיאוריה שלי מאחורי הדברים, ואם משהו מאוד בא לי אז אני כן אוכל אותו. שוב, זה הכל כאילו, אני לא נמנעת מסיבות, לא אומרת להימנע עכשיו לחלוטין, אני אומרת לחיות את החיים בצורה בריאה, ואם בא לנו, יש לנו איזשהו חשק מטורף, אז כן ללכת ו... מה שנקרא, לאכול את מה שאנחנו כבר רוצים וחושקים בו, כדי לא ליצור איזה מחסור בגוף למשהו. אז זאת התיאוריה שלי. אז מוצרי חלב אני נמנעת כמעט לחלוטין, גם חמאה אני לא משתמשת היום בכלל. הסיבה לשינוי התזונתי שאני עושה זה כי אני מאמינה יותר היום בלאכול אוכל כמה שפחות מעובד. אז גם חמאות הוצאתי מהתזונה האישית שלי, זה עדיין יש הכל זמין בבית לילדים, לבעלי, וכל אחד יעשה את הבחירות שלו. אני מהבחירה שלי מנסה להימנע כמה שפחות, וכשאני מבשלת לילדים אני משתדלת גם כן להכניס כמה שפחות הדברים האלה. במקום חמאה לדוגמה אני משתמשת בשמן קוקוס, אני עושה המון ממרחים בבית שזה הרבה יותר בריא, מזין וכאלה, והבטחתי לכם כמה מתכונים ואני מבטיחה שאני אראה לכם איך אני מכינה. כמו ממרח ארטישוק, ממרח עגבניות מיובשות, במקום ממרחים מתוקים יותר, כמו שוקולד וכאלה, אז אני משתמשת לעצמי, שוב, הילדים פחות אוהבים את זה, אז כמו שראיתם שהוספתי לתוך השייק, זה החמאת בוטנים, זה חלבון מעולה וזה 100% טבעי, מתנצלת על הרעש, יש מסי זבל. ומבחינת גלוטן, בעלי לא אוכל גלוטן כבר בערך 5-6 שנים וגילו אצלו איזושהי רגישות, זה לא צליאק אבל כן רגישות. וגם תמיד נמנעתי מלאכול פחמימות לבנות וריקות, אבל אחרי שעשיתי מחקר יותר מעמיק וקצת עשיתי ניסויים עם התזונה, הרגשתי שהגוף שלי נפוח בללא סיבה כזה, אוגר נוזלים, וברגע שהפסקתי לצרוך גלוטן אני מרגישה שכולם אומרים לי שרזיתי, לא רזיתי מבחינת משקל, אבל כן הגוף שלי טיפה הצטמק, הנפיחות הזאת ירדה ממני, ואני מרגישה הרבה יותר טוב, אז למה לא? אז מה שאני היום משתדלת לאכול זה כמה שיותר ירקות ופירות, להכניס כמה שיותר ירוקים לתוך התזונה שלי, כמו עלי תרד בייבי שהם מאוד בריאים, מלאים בברזל, עוזרים לעיכול, בעצם מנקים לנו את הגוף, כמה שיותר לשתות בבוקר לדוגמה לימון עם מים, והיום בטלפון החדש יש פה את הגוגל הלס שבעזרתו, אני יכולה להראות לכם, סליחה, סמסונג הלס, אני יכולה בעצם לעקוב גם אחרי כמות הצעדים שאני הולכת וגם אחרי כמות המים שאני שותה ביום. השאיפה שלי לשתות בסביבות ה-2-2.5 ליטר ביום. אני מאוד משתדלת, זה לא תמיד הולך לי בקלות, אבל שוב, אני עושה את המאמצים מהצד שלי. אני מאמינה שכל מה שאנחנו מכניסים לגוף, זה בעצם אחרי זה יוצא גם החוצה. ככה אנחנו מרגישים, ככה האור שלנו נראה, וכקוסמטיקאית ויוטיוברית בתחום הטיפוח והיופי, אני חייבת להיות... בעצם אני כל הזמן חוקרת את זה, ואני כל הזמן כאילו חייבת להיות עם היד על הדופק, ואני מאמינה שאם אני אעשה את מה שאני חושבת שהוא הכי טוב לגוף שלי, ואני מרגישה עם זה מעולה, אז למה לא? כמובן שאני מעבירה את הידע הזה גם לכם, כי חשוב לי שתדעו מה אני חושבת על זה. אני חושבת שסוכרים ופחממות גורמים לנו, ומוצרי חלב,
לא כאלה בריאים כמו שתמיד לימדו אותנו, ומעצבן אותי לשמוע שהילדים שלי חוזרים מהגן ואומרים, אמא, חלב זה בריא, יש בזה סידן. בואו, סידן יש גם בטחינה, סידן יש גם בזירי צ'יה, סידן יש בהמון מקומות אחרים שלא חייבים לצרוך מוצרי חלב. אבל כמו שאמרתי, אני לא הולכת עכשיו להכריח את הילדים שלי לכל מה שאני אוכלת, כי אני בן אדם בוגר, יש לי הבנה אחרת, ואני גם גדלתי על אותה תזונה שהם גדלים, ואני יחסית בסדר. אבל אני כן, אם אני, יש לי, אני מודעת לזה שאני יכולה לעשות את השינוי בשבילי, ולהוות להם דוגמה אישית לעתיד הרחוק, אז למה לא? אז אחרי שברברתי לכם בערך 7 דקות על תזונה בחיי, עכשיו אני הולכת להתארגן, אסור לי לבוא, אני לבשתי ג'ינס בבוקר כי לא היה לי כוח לחשוב מדי מה אני הולכת ללבוש. אצל חווה זינגבוים המורות לא יכולות להגיע עם ג'ינס לשיעורים, שזה בסדר וזה מקובל עליי, היא רוצה, היא ממתגת עצמה בצורה מסוימת והיא דורשת את זה גם מהמורות שלה, סבבה לגמרי. ואני צריכה לנקות מברשות כי אני רוצה לקחת איתי היום את המברשות. אני תמיד אוהבת לבוא עם המברשות שלי, כי תמיד אני מרגישה שחסרה לי עוד את המברשת שם בפנים ללמד. זהו, קיצור, אני הולכת להתארגן ותכף נתראה ממש עוד מעט בדרך. החלטתי שבמקום לקנות לעצמי אוכל בבית ספר של חלה, אני פשוט הכין לי סלט, אז אני מכינה לי את העלי תרד מלפסון, גמבה וכמה עגבניות, ותכף נראה, יש לי גם אבוקדו, זה יהיה המקור השומן שלי. בוקר טוב, יום שני היום, השעה 8:30 בבוקר, פיזרתי את הילדים, אכלתי ארוחת בוקר והבטחתי לכם שאני מראה לכם איך אני עושה את הממרח ארטישוקים. אז בישלתי את הארטישוקים בבוקר במים עם לימון וטיפונת חומץ בלי מלח, בערך 20-25 דקות רק כדי שהם יתרקחו, אני בודקת את זה עם סכין, ועכשיו אני פשוט מכניסה אותם לבלנדר, מוסיפה לזה שמן זית, שום מלח ואולי עוד טיפה לימון, אני אטעם את זה במהלך הזה וזה מוכן, כזה פשוט וכזה טעים ובריא. אז בואו נכין. החלטתי שאני כאן אוסיף לימון, יש לי עץ לימונים קטנים בגינה, אז אני מוסיפה לימון אחד קטן, מפוצץ במיץ. גם הוספתי ממש אבל טיפה מהמים של של הארטישוק שהתבשל. שמה שמן זית בנדיבות, ושמתי 3 שיני שום, שוב זה עניין של טעם, כמה לשים, יש כאלה שאוהבים את הטעם של השום יותר, יש פחות, אני אוהבת את זה מעודן. ותחלים, וזה מוכן, כזה מהיר וכזה פשוט, ימי. וואי, הריח של זה משגע. עכשיו שזה מוכן, אני לוקחת צנצנות ישנות של ריבות, פשוט ניקיתי אותם טוב, שטפתי אותם במים רותחים, ועכשיו נשים בזה את הממרח. אז סיימתי 2 מתוך 3 טיפולים שהיו לי, השלישית זזה ליום אחר בגלל שהילדה שלה חולה, קורה רק בריאות. אני לבושה מאורגנת לצאת, לא לשים לב לבלגן בבית, הג'ינס שלי של קלווין קליין, חולצה מכופתרת של רלף לורן מארצות הברית, והמגפונים שלי משנה שעברה שאני חולה עליהם, פשוט פשוטים, יפים, נוחים.
אני הולכת לכמה סידורים, אני צריכה לאסוף תמונות שעשיתי חדשות לסלון, אני לא יודעת אם הראיתי לכם שהזמנתי באלי אקספרס, ואני צריכה למצוא בגד לאירוע, יש לנו בריתה בקרוב, ואני צריכה למצוא לי בגד, אז בואו נלך. מי גאון ושכח את המצלמה בית? אני! כן, עשיתי קצת שופינג. תכף אני אראה לכם מה קניתי, קניתי מנגו ובהודיז לליוש. בינתיים אני גובת מרב, השעה 1:30 בצהריים. נראה לי שנבחינה לי שניצל עם סלט. יש שניצל מוכן שהכנתי לילדים ונראה לי שהם לא אכלו. סלט ירקות, יאללה, תאכל משהו. אני אשתף אתכם בטיפ שלמדתי לאחרונה והוא מה זה טעים. סלט של ירוקים שיש פה עלי בייבי טרד, טרד בייבי וואטאבר ונבטי חמניה. ימי. טיפה שמים עליהם חומץ תפוחים. שיער שלי בכל מקום. וטיפה מנחנחים כזה, עושים להם מסאג'י. תקשיבו, זה קצת טעים וזה משדרג את הסלט. אז בעל שאני שותה את הלימון כל בוקר, אז אני לא מוסיפה כבר לימון לסלט, אלא אני מוסיפה את החומץ תפוחים, שמאוד עוזר למערכת העיכול, מאוד מנקה לנו את הגוף, ומאוד עוזר לאור הפנים. אז כאלה שאקנטים, אני מוצאה לכם להוסיף חומץ תפוחים אורגני לתזונה שלכם, מבטיחה לכם, תראו שיפור באור הפנים שלכם מהר מאוד. יאללה, אני אמשיכה להכין את הסלט, אני אראה לכם איך הוא יצא בסוף. הירקות שאני מוסיפה, עגבניות שרי, מלפפון, חוץ מהירוקים, האבוקדו שנשאר לי מאתמול, שניצל, כן, את השניצל אני אפרוס. אני בדרך כלל אוהבת מעדיפה חזה עוף, אבל יש עריות וחבל לזרוק את האוכל, אז אוכל שניצל של ילדים. ואני אוסיף לזה ממש חצי כפית נראה לי של שמן זית, רק כדי לערבב את זה טוב. מלח, פלפל, ואני מאוד התחלתי לאהוב שום גבישי. תקשיבו, זה להיט בתוך הסלט. לא מרגישים טעם של שום, אבל זה כן משדרג את הטיבול של זה. קיצור, בואו נתחיל לאכול, נראה פעם. ובשביל ממש לפנק את הסלט, כן, זווית הזויה לצלם, גרעיני חמניה וסומסום. זה משדרג את הסלט. מוסיף את הקרנצ'יות, פעם הייתי מכורה ל... איך קוראים להם? קרוטונים, אבל זה משהו יותר טבעי ובריא ומכיל שמנים טבעיים. תנסו את הסלט הזה ותגידו לי מה אתם חושבים עליו. אני חושבת שזה סלט נהדר, מסביע לארוחת צהריים. עכשיו בואו נפנה גם את הילד הזה פה שמרייר על השניצל. אז יש שם חתיכה של שניצל קטן שנפנק אותו. בואו נשים לו אוכל. שמתי לאוכל, עכשיו נפנק אותו בקצת שניצל בפנים. תראו אותו, תראו. תראה לנו איך אתה מתלקק. אין על הכלב הזה, אין. אחד יחיד ומיוחד. יחיד במינו, בוא. יש לי זנב! שלום, ג'יפי, כפרת. יש לי זנב. ג'יפי, שב. תראו איזה ממושמע הוא. רגע, רגע, שב. בוא נראה להם איזה ממושמע אתה. שב, שב. תן לי יד. לא לשים לב לבלגן מאחורה. כל הכבוד. יאללה, בתיאבון. אז באתי לחדר שלי, הוא שלחות לכם אנבוקסינג, כי יש פה גם מראה נורמלית שאני יכולה להראות לכם מה אני לובשת. קניתי לליוש גופיות ארוכות כאלה של הודיז. הכי פשוטות. צורת וי, עם פתח וי כזה בצוואר. אני רוצה שהיא תמדוד אותם לפני שאני הולכת לשים להם סמל בית ספר. קניתי בשחור, כחול לשיעורי ספורט. ובצבע ורוד מקומם, ורוד פוקסיה שהיא מאוד אוהבת ומאוד יפה לה. ב-3 ב-100. ולעצמי קניתי במנגו את השריג... אתם יודעים איך? אני אמדוד לכם, חכו רגע. אז זה שריג מספר 1 שקניתי. אני לא יודעת אם המצב... כאילו אתם צריכים לראות דרך המצלמה, הוא פשוט עם צברון ממש ענקי, ממש כיפי כזה לחורף. זהו, יש לו פתחים מגניבים כאלה פה שמאוד מחמיאים ומגניבים. האחורת ממש בטיפה יותר ארוך מהקדימה.
זהו, מחמם, כיפי, הוא אמור להיות כזה אוברסייז, לקחתי מדיום, לא רציתי לארג' שהוא יהיה ממש ענק, אני לא אוהבת אוברסייז. דפיקות במוח, אני מרגישה שזה משמין. זהו, בקיצור, זה השריג, אני חושבת שהוא מגניב ממש. והיה מבצע, הוא עלה ב... אם אני לא טועה... רגע, איפה הבדק? הוא עלה 159 שקלים, וכל החנות הייתה היום ב-30% הנחה. אז על שני הפריטים שילמתי 223 שקלים, שזה כלום. תכף אני אומר לכם מה זה הפריט השני. אז הפריט השני זו הסמלה הזאת, שאני ממש אהבתי אותה. אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות, השרוול שלה פשוט גדול כזה, נפוח, כמו שבאופנה עכשיו. אבל רק מהחלק שמעל המרפק, לא כל השרוול. זהו, ופה היא פשוט ישרה כזאת. לא אוברסייז מדי, אני חושב, ולא קצרה מדי, ולא ארוכה מדי, כן, סליחו לי, אני יחיפה. אני חושבת שהיא מדליקה גם ליום יום, וגם לצאת איתה בערב עם מגפיים או משהו כזה. אולי ככה אתם תראו יותר את הפרטים. אתם רואים, הוא כזה מתרחב מפה. בקיצור, כמו שאמרתי לכם אתמול, אסור לנו לבוא בתואר מורים ללמד אצל חווה, בג'ינסים, אז זה האופציה שחשבתי דרך אגב, ככה משהו ליום יום כזה, שגם אני יכולה לעבוד עם זה בקליניקה וגם עם כמובן גרביון ונראה לי גם טייץ מתחת, אבל כן. וכן, סתם כזה משהו נוח וכיפי, והאמת שאני ממש מבסוטה כי בחנות עוד התלבטתי על איך זה נראה, ועכשיו אני ממש מבסוטה עליה כי היא ממש יושבת יפה. א', היא לא צמודה, אבל מצד שני היא לא אוברסייז מדי, אז היא לא משמינה. אני אוהבת שזה צווארון כזה, חצי גולף, אני לא יודעת איך לקרוא לזה. והשרוולים, קיצור, יש לה סילואט מגניב לגמרי, ונראה לי שאני יכולה לנצל אותה ממש בחורף. היא ממש נעימה, ממש כיפית, כן, ועם גרביון פשוט זה עושה את כל העבודה ומגפון קטן. זה מה שקניתי. אני ממש גאה בעצמי, הספקתי לערוך עכשיו סרטון, למה אתם לא בפוקוס? הספקתי לערוך סרטון, שתיתי קפה, לא הראיתי לכם את זה, אבל כן, שתיתי קפה. אני מגבילה את עצמי לעד שני קפה ביום, שעדיף גם זה לא, כן, אבל לפעמים הגוף דורש. ויש אימא שלנו שותה קפה בכלל, ויש אימא שכאילו נורא בא לי קפה, אז אני לא עוצרת את עצמי, אז אני שותה בין קפה אחד לשניים. וזה, עורכתי סרטון שיעלה מחר, שנראה לי שגם הוולוג יעלה באותו יום, אני לא סגורה על זה עוד, אני צריכה לראות מתי אני מספיקה לערוך. אני תכף יוצאת להביא את הילדים, ואני לא יודעת כמה אני אספיק לצלם איתם, או מה אנחנו הולכים לעשות אחר הצהריים. בעיקרון, שכנים שלנו חזרו מטיול של שבועיים מיפן והביאו לליוש ערכות ממתק 3. היא חושבת שהיא אחת, הביאו לה 3, והיא נורא רוצה ללכת לראות אותם, אז קבענו שיום אחר הצהריים בערב נפגש. זהו, אולי הם יפגשו עם חברים, נראה למה זה עומד כזה, נורא מצחיק. זהו, בקיצור, זה מה שהולך לקרות אחר הצהריים. ובערב אני עוד עובדת קצת, וקובי הודיע שהוא מאחר, כמובן, סתם לא כמובן, מסכן, הוא עובד מאוד קשה. אני חושבת שאו שהעדשה ממש מלוכלכת, או שאתם לא בפוקוס. מה קורה פה? נראה לי שעכשיו זה יותר טוב. בקיצור, אני הולכת להתארגן להביא את הילדודס, אני אסדר פה עוד כמה דברים, יש לי כביסה לקפל. ונלך להביא את הילדודס ונראה לאן היום הזה זורם.